3 שעות שימוש וואטסאפ בממוצע ביום, אלה הם הנתונים שלי, וזה אחרי שניסיתי לצמצם. אז נכון, מדובר בכלי עבודה, אבל רובכם תסכימו איתי שמדובר גם ב-time consuming לא מבוטל. אנחנו הפסקנו להתקשר, כל דבר אנחנו מנהלים כמעט בוואטסאפ. שיחה שיכולה לערוך דקה, הופכת לא פעם להתכתבות בוואטסאפ של 5 ו10 דקות, וזה מצטבר. מה אני עשיתי בגזרה שלי, והרגשתי, ואני עדיין מרגישה שקיבלתי כמה שעות עבודה שבועיות בחזרה. דבר ראשון, ביטלתי נוטיפיקציות. לא צריך את הקפיצה הזאת של הודעה בכל רגע נתון. זה משהו שמסיח, ללא ספק, בלי נוטיפיקציות. דבר נוסף, העברתי הרבה קבוצות לארכיון. תסלח לי, קבוצת מתנ"ס קריית טבעון. אני לא צריכה להתעדכן בהודעות האלה ברמה יומית, וצריך לעשות פריוריטי. לא פעם הודעות חשובות נדחקות למטה, וזה מייצר אי נעימות לפספס הודעה מפאונדר כזה או אחר שמחכה ממני לתשובה, או מהמורה של כיתה א' 1 שאני מפספסת הודעות מהכיתה, לעומת קבוצת מתנ"ס טבעון. אפשר להעביר לארכיון ולעבור על זה פעם בשבוע אפילו. ודבר אחרון, לא צריך לענות לכל וואטסאפ בכל רגע נתון. אני משתדלת פעם ב3-4 שעות לעשות איזשהו בריף ופריוריטי, וזה מייעל לי את תהליכי העבודה. אתם תודו לי על הטיפים האלה, מאחלת לכולכם 1 בספטמבר שמח, חזרה קלה ללימודים ובלי יותר מדי וואטסאפים, כי זה מסיח אותנו לא פעם מהמטרה. אוהבת אתכם, לימיק.